אני מפנקת את עצמי אחרי בריכה. קודם כל אני מתקלחת ואחר כך אני בוחרת בגדים. זה הבגדים שלי. אוקיי, אחרי שסיימתי להתלבש, אני עוברת אל האיפור ואל הטיפוח. למוצרי טיפוח אני אוהבת להשתמש בקרם גרוף קרמה בקרם לבנדר. לבושם אני אוהבת להשתמש בבושם סלש פרפיום רד. ולדאודורנט אני אוהבת להשתמש בזה. ועכשיו לפרויקט הסיומי, שפתון שצריך לתת לו לשבת על השפתיים לקצת זמן לפני שאני מתחילה לשים אודם. עכשיו נעבור לאיפור. לאיפור שלי אני אתחיל במייקאפ. זה המייקאפ המושלם. עכשיו נעבור ללערבב את המייקאפ. כדי לערבב את המייקאפ אני משתמשת בספורג היט ביוטי בלנדר. עכשיו נעבור להיילייטרים. זה ההיילייטרים שלי, אני אשתמש רוב הזמן בגוון הזה. ואחרי זה אני משתמשת בפלטת הסמקים שלי. ואחרי פלטת הסמקים שלי אני משתמשת בפלטת האיפור המושלמת שלי. ואחר כך לשפתיים אני משתמשת בזה. ועכשיו לשיער. כדי להשתמש בשיער בטבעי אני משתמשת בזה. כדי להתיר קשרים אני משתמשת בזה. כדי לסרק את השיער אני משתמשת בזה. אני עושה קוקו גבוה. הנה זה אחרי שיער ואיפור, ועכשיו אנחנו מתקדמים לנעליים. זה הנעליים שאני בוחרת, אני אשים אותם על הרגליים שלי בדרך מאוד קסומה. רוצים לראות? אוקיי. בום, עכשיו צעד שני. עכשיו כדי לקשור שרוכים. סנאפ ראשון. עכשיו לקשור נעל שנייה. רגע, במקום זה אני אעשה יופי. עכשיו